עבור חברי הכנסת מהימין נדמה שהפסיקות של בגץ והלחץ של משרד הביטחון הם רק התירוץ כדי להפגין עוד פעם בעד ההתיישבות ביהודה ושומרון. יושבי ראש השדולה למען ארץ ישראל בחרו היום להגיע למגרון ולהביע תמיכה במתיישבים שאמורים להתפנות בימים הקרובים. נעלמה הסיבה היחידה למעשה לפנות, ולכן צריך להגיע לכך שגם הנוחות היהודית כאן תישאר. אני אזכיר לכולם את המקרה המפורסם של אילון מורה. הוא התפנה בזמנו, קם אילון מורה, ועל המקום שמנו התפנה קם איתמר. בסוף זה גם מה שיקרה במגרון. מחר יגיעו תושבי היישוב לבגץ לדיון נוסף בעתירה של 17 משפחות ממגרון לגבי הטענה כי רכשו את הקרקע שלהם כדין. בינתיים גם יתר 30 המשפחות ביישוב מתעקשות להישאר ולא להתפנות, אלא קרווילות שהוכשרו עבורם בחודשים האחרונים רק כמה מאות מטרים משם בשכונת היקב. בשעה ששרים בממשלה שווים וקוראים למשפחות להתפנות, התושבים זוהמים על נתניהו שמסתתר מאחורי יעלון ובגין. הבעיה הקשה יותר שראש הממשלה לא תופס צד בסיפור. אנחנו קוראים לראש הממשלה לקחת אחריות ולפתור את הבעיה הפתירה הזאת. מגרון לא מתפנה, לפחות לא נכון לעכשיו, אבל עוד טרם החלו המשפחות לצאת מהיישוב, בתוך הקואליציה כבר יש חילופי האשמות. אנחנו אוכלים את פרי הבושים של הפלת חוק הסדרת המאחזים שאני יזמתי, ושלצערי ראש הממשלה עם המשנה בוגי יעלון הובילו. ונכון, אין היום מוצא אלא להסתמך על החלטת הבגץ בתשתית הקיימת. את מה שאומר חבר הכנסת אורלב מתקשה לומר שותפו להצעת החוק יושב ראש הקואליציה אלקין. הישג אחד לפחות יכולים לרשום לעצמם בקואליציה. פחות מ-24 שעות לפני הדיון בבגץ, היישוב מגרון עדיין עומד, בניגוד אולי למה שתכננו במשרד הביטחון. אני הצעתי ואני שמח שנראה לי שכולם קיבלו את ההצעה הזאת, לשתות כוס מים, להירגע, לחכות למחר. מחר יהיה דיון בבית המשפט, אנחנו נציג שם טענות כבדות משקל. ואם בגץ פתוח לשמוע דברים רציניים שנביא בפניו, אז אני אופטימי. במגרון עובדים לפי השיטה הישנה, דונם ועוד דונם, בית ועוד בית. נכון לעכשיו זה עובד, למרות פסיקת בגץ הם עדיין שם. השאלה היא רק אם לא תהיינה הפתעות מכיוון שר הביטחון.